זה יונתן, והוא אחד מאלה. כשצריך להזמין אוכל, הוא מתלבט. כשצריך לבחור לאן לנסוע, הוא לא סגור על זה. כשצריך להחליט למי להצביע, שוב הוא מוצא את עצמו בדילמה. הרי כולנו מתלבטים, בכל גיל ובכל מעמד. לפעמים, אלו בחירות משמעותיות לעתיד שלנו. ומה לגבי קריירה? זו אחת ההחלטות החשובות ביותר בחיינו, והרי יש כל כך הרבה אופציות. איך יודעים? הכירו את מערכת IM קרייר מבית אדם מילו, שמבוססת על ניסיון, ידע ומומחיות מקצועית של 50 שנה. זוהי מערכת מתקדמת וחדשנית, המסייעת לזהות ולבנות בעבורכם את הפרופיל התעסוקתי בקלות וביעילות. המערכת מספקת מידע מרוכז, אובייקטיבי ומהימן על מסלולי לימוד בכל האוניברסיטאות והמכללות, והכל במקום אחד. מנוע חיפוש מתקדם ומסננים חכמים מאפשרים התאמה אישית של מסלולי לימוד על פי הפרופיל שלכם. תוכלו לקבל את כל האינפורמציה לכל בחירה. מועדי הרשמה, תנאי קבלה, דרישות קדם, שכר לימוד ותוכנית לימודים מפורטת. נוסף לכך, תוכלו ליצור השוואה בין מסלולי לימוד שונים בדיוק כמו שמשווים בין חבילות נופש. הכל כדי להקל על ההתלבטות שלכם ולאתר את המקצוע הנכון ביותר בעבורכם. הקמנו ספרת מקצועות דיגיטלית, והיא כוללת פרטים מקיפים על כל מקצוע, אפיון סביבת העבודה ודרישות התפקיד, כדי שתכירו את עולם התעסוקה יותר מקרוב. צוות יועצי קריירה מומחים חיבר שאלונים המאפשרים למפות את תחומי העניין, הכישורים והיכולות שלכם, ולגלות כיוונים מתאימים ללימודים ולקריירה. דוח תוצאות השאלון יסייע לכם לאתר את המקצועות המשקפים את הפרופיל התעסוקתי שלכם, כדי שתוכלו להתחיל ולתכנן את הצעדים הבאים. מערכת IM קרייר מאפשרת לכם להתחבר מכל מקום ובכל זמן, גם בבית עם כוס הקפה. כך שגם אם אתם אוהבים להתלבט, עדיין תוכלו לבנות את מסלול הקריירה הנכון וללמוד את מה שמתאים לכם.